היי, מה העניינים? אנחנו פארק הירקון, מפגש משפחתי. אלי, מה מכין קפה? נעשה איזה קטע, נשלח את זה לרוסי. מה הוא? משחקים 6 ו-10. זה הקטע פה. כן. מה קורה? מי ינצח פה? אני גרוע. בינתיים מה? 1-0 לאבי. יפה. מה? איפה? לאן הולכות? וואי וואי וואי, למה את ככה צועקת? כן. לא, אני אשלח את זה ליוטיוב, תראי איזה קטע. מה נשמע? זה אייפון? מה קורה? ואל תעני לאף אחד. טוב. תביא לי רגע. רות, מה קורה? רותי, כל הכבוד על הארגון. היה נחמד מאוד. כן, נכון. לא, כן ירבו כאלה פגישות משפחתיות. למה לא? לפחות. אני שמרתי על המקומות. כן, כן. זה העץ הכי טוב, עוד כן, כן, אבל בפיל כל הזמן קשקשים. אמא, יש עליו קולה. אופיר. תקשיב. החבר'ה שלנו, כל החבר'ה. אהלן. זהו, מפגש משפחתי. בפארק הירקון. צלם אותו אומר. מה? בדיוק. מה זה? תהיה בריאה. בראבו. עוד הפעם, מה? לא הבנתי, מה זה? לחיים. תתרגם בבקשה. די. שיהיה בריא, גם טוב. כן. גם אתה תהיה בריא. שיהיה בריא. מה, שתית הרבה קולה? בריא. זה הנכד של הדודה שלך. כן. כמה סרבת. די לשתות זהו, זה מהכל האלה. זה הבן של נו? כן, זה מתוק.